שלום, מיכאל דושינסקי מגילת רות, פרק ד' אייר תש"פ פראג. Book of Ruth, chapter 4, last chapter, May 2020, in Prague. ובועז עלה השער וישב שם. והנה הגואל עובר אשר דיבר בועז, ויאמר סורה שבפו, פלוני אלמוני, ויסר וישב, ויקח עשרה אנשים מזקני העיר, ויאמר שבופו, וישבו, ויאמר לגואל חלקת השדה אשר לאחינו לאלי מלך, מחרה נעמי השבה משדי מואב, ואני אמרתי אגלה אוזנך לאמור כנה. נגד היושבים ונגד זקני עמי, אם תגאל גאל, ואם לא יגאל, הגידה לי, ואדעה כי אין זולתך לגאול, ואנוכי אחריך, ויומר אנוכי אגאל. ויומר בועז, ביום כנותך השדה מיד נעמי, ומאת רות המואביה, אשת המת קנית, להקים שם המת על נחלתו. ויומר הגואל, לא אוכל לגאול לי, פן אשחית את נחלתי, גאל לך אתה את גאולתי, כי לא אוכל לגאול, וזאת לפנים בישראל, על הגאולה ועל התמורה, לקיים כל דבר. שלף איש נעלו ונתן לרעהו, וזאת התעודה בישראל. ויאמר הגואל לבועז כן אלך, וישלוף נעלו. ויאמר בועז לזקנים וכל העם, עדים אתם היום כי קניתי את כל אשר לאלי מלך, ואת כל אשר לחיליון ומחלון מיד נעמי, וגם את רות המואביה, אשת מחלון קניתי לי לאישה, להקים שם המת על נחלתו, ולא יקרת שם המת מעם אחיו ומשער מקומו. עדים אתם היום. ויאמרו כל העם אשר בשער והזקנים, עדים ייתן אדוני את האישה הבאה אל ביתך, כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל, ועשה חיל באפרתה וקרשם בבית לחם, והיא ביתך כבית פרץ אשר ילדה תמר ליהודה מן הזרע אשר ייתן אדוני לך מן הנערה הזאת. ויקח בועז את רות ותהי לו לאישה, ויבוא אליה, ויתן אדוני לה היריון, ותלד בן. ותאמרנה הנשים אל נעמי, ברוך אדוני אשר לא ישבית לך גואל היום, ויקרא שמו בישראל. והיה לך למשיב נפש ולחלקל את סיבתך, כי חלתך אשר אהבתך ילדתו, אשר היא טובה לך משבעה בנים.
ותיקח נעמי את הילד, ותשיתהו וחיקה, ותהילו לאומנת, ותקרנה לו השכנות, שם לימור, יולד בן לנעמי, ותקרנה שמו עובד, הוא אבי ישי, אבי דוד. ואלה תולדות פרץ, פרץ הוליד את חצרון, וחצרון הוליד את רם, ורם הוליד את אמינדב, ואמינדב הוליד את נחשון, ונחשון הוליד את סלמה, וסלמון הוליד את בועז, ובועז הוליד את עובד, ועובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד.